שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי היום. רציתי לספר לכם על העלייה או יציאת מצרים שלי, הפרטית של המשפחה שלי, מאתיופיה לישראל. אז בשנת 1984, ההורים שלי, אחרי שהם שלחו כבר 3 ילדים, 3 שנים לפני זה, והילדים כבר התקנו אותנו שהכל בסדר, שקיבלו אותם בארץ ושאיך הדרך באמת מתנהלת. אז ההורים שלי קיבלו החלטה לקחת את כל המשפחה ולעלות לארץ. כשהחלטנו בעצם למכור את הנכסים, את הפרות, את האדמות, את הצאן בעצם, אז באחד הלילות, אנחנו כמעט סיימנו כבר את כל המחירה, אבל באחד הלילות הציתו את הבית של סבתא שלי שהייתה בשורה איתנו, ובהמשך השורה זה גם אח שלי הבכור. עכשיו אח שלי הבכור הוא באמת המנהיג של המסע הזה, ומי שהוביל את המסע הזה, זה ככה אנקדוטה, אבל אנחנו נגיע לזה. ואז הבית שלנו, הבית של סבתא שלי עולה באש, ואז הם מתקדם לבית שלנו, עד שמצליחים להוציא את הדברים, חלק מהכסף נשרף, ואולי גם קצת חלק, אני חושבת שאיזו משהו נשרף שם, משהו הספקנו עדיין למכור, ובעצם תוך כדי הסיפור של השריפה, אח שלי שהוא היה בבית מקביל אלינו, הבית שלו המקביל אלינו, לכן הרוח בעצם לא תפסה את הבית שלו, האש לא תפסה את הבית שלו, והוא בא להוציא אותי מהמיטה שלי ולהוציא אותי מחוץ לבית. אבל הייתי כולי ישנה, זה היה ממש אחרי חצות הלילה, אז הוא מוציא אותי, ואני ככה לא מבינה למה בכלל מזיזים אותי מהמיטה, לא רואה את האש, אפילו שעד היום אני יכולה לראות באמת את האש שהייתה שמה, אבל בשינה הזאת לא הבנתי למה מזיזים אותי, ואז אני חוזרת לתוך הבית שהוא עולה באש, ואז בן דוד שלי הוא רואה אותי, והוא פשוט קופץ ומוציא אותי, הפעם מוציאים אותי מחוץ לגדר, ומדהים שאני ערה, וככה שהסיפור נגמר בשלום. ואחרי המצב הזה בעצם לא הייתה לנו אפשרות להתעכב. אם אנחנו נתחיל להתעכב, אז האוכל שהצלנו יתחיל להיגמר, ולא נוכל להישאר שם יותר. בעצם האדמות נמכרו, זה להישאר בין גויים בידיים ריקות. ואז בעצם החלטנו באמת להכין את הציוד ולהכין את האוכל היבש, שאולי כנראה תכננו עוד כמה חודשים לצאת, אבל כבר אז היינו צריכים למהר. ואז התקדמנו לבית של גיסתו של אחי הבכור, שהיא הייתה ככה במסלול הדרך, ושם היינו צריכים לפגוש אצלה את מורה הדרך. אז אנחנו יוצאים לשם עם כל הדברים שלנו שהכנו, יש לי אחות שהייתה גרה באמבובר, שאותה היה צריך לאסוף, היא בעלת משפחה, שאותה הייתה צריך לאסוף והיא הייתה אמורה להצטרף אלינו למסע. אח שלי שהבית שלו לא נשרף, הוא בעצם מחליט כן להישאר, וכשאנחנו שולחים את אחי הצעיר להביא את אחותי ואת בעלה ואת המשפחה שלה, אז בעלה אומר לא הגיע הזמן, מה פתאום עכשיו וכולי. אבל באמת ממש משמיים הגיע שכן, קרוב משפחה, והוא שומע את השיחה שמתנהלת בין אחי לבין גיסי ואחותי, והוא אומר, ואחותי בהיריון בחודש 9. אז האיש הזה ממש, שהוא היה איש הצלה מבחינתי, הוא אומר מה פתאום אסור להפריד אמא וילדה והיא באישה בהיריון, וזה כמו להפריד, באמת זה משהו שהוא בלתי אפשרי ואסור שזה יקרה, וגם אם אתה מתעכב קצת ואתה רוצה להישאר אולי לעוד זמן ואז להצטרף אליהם, עדיף שאשתך תצא מהילדים עם אמא שלה, זה הכי בטוח ליד אמא. וככה באמת אחי אוסף את אחותי ואת הילדים שלה, והוא מגיע לנקודה של גיסתו של אחי, ושם בעצם אנחנו קובעים עם מורי דרך, ואוקיי, המסע הוא אמור להתנהל ככה, זאת אומרת, כל עוד אנחנו בתוך שטח של מגורים, אנחנו חייבים לעשות את המסע הזה בלילה.
אוקיי? ולכן אנחנו קובעים מורה הדרך בלילה, ומחכים אצלם עוד כמה, אצל האנשים שאנחנו שוהים אצלם עוד כמה שעות, עד שממש כל האורות בבתים ייעלמו, ואנחנו נדע שאין באמת סכנת נפשות, ואז אנחנו מתחילים את ההליכה, אולי בחצות הלילה אפשר לקרוא לזה ככה. יציאת מצרים ממש. ואנחנו מתחילים לרוץ. עכשיו חייבים באמת לרוץ כדי להספיק לגמוע את כל המרחק של כל היישוב ולהגיע לבית של המורה דרך בעצם. אנחנו חייבים עד הבוקר להגיע לבית שהוא המשך הדרך של מורה הדרך שלנו, ולכן אנחנו עושים את הדרך בריצה. אבל זה לא רק עכשיו החושך תופס אותנו עם פנסים, אלא גשם זלעפות. פשוט גשם זלעפות, ואנחנו מנסים לרוץ. אנחנו מנסים לרוץ בתוך הגשם הזה ועם סלעים. זאת אומרת, זה לא מסלול בכלל. זה פשוט סלעים ענקיים שאנחנו רצים ביניהם ויורד עלינו גשם. עכשיו תחשבו שיש לנו פה אחי הבכור, הוא לא בן אדם, הוא איש לא בריא בכלל, שהוא גם באמת החליט שחייבים לצאת למסע הזה כי הוא לא מרגיש טוב, ומכיוון שהוא הרגיש את האחריות ואת המנהיגות שלו, הוא אמר אני לא יכול להשאיר אתכם פה ולמות, עדיף שנעשה את המסע ונמות בדרך מאשר למות פה, או מאשר שהבנות שלנו יישארו פה ואוי לנו. אז יש לנו את המנהיג שלנו שהוא לא מרגיש טוב, יש לנו אישה בחודש 9 וילדים קטנים ממש, וכולנו רצים. אני זוכרת שהייתי בת 8.5-9 ורצה בתוך הגשם הזה, בין הצלעים. ואז אחותי שהיא בחודש 9 גם הייתה חייבת לרוץ. זאת אומרת שהיא לא יכולה להיות על הסוסים בכלל, כי זה סלעים, אי אפשר היה. אז הייתה סכנה שהיא יכולה בעצם, הייתה יכולה ליפול מהסוסים, ולכן היא רצה איתנו. עכשיו, היא כל כך הרגישה לא נעים, שבעצם בעלה לא יסתרף, והיא הופכת להיות מעמסה עלינו, אז היא לא רצה לתת לאף אחד הרגשה שהיא מעכבת מישהו אפילו בקצת. אז היא רצה בקצב של כולם. אבל האבנים, כמו שתיארתי לך, המסלעים הענקיים האלה, היא מנסה לקבל תמיכה מהם תוך כדי המסע הזה, ואז היא ככה לוחצת על צלע בשביל להתקדם, והעצם של האגודל שלה יוצא פנימה בצורה כזאת של בום. אבל כמו שאמרת לך, אני כל כך מרגישה שהיא עומס, שהיא לא מוכנה לגלות אפילו שזה קרה, היא ממשיכה לרוץ. כעבור שעה אנחנו מגיעים למקום שהוא פחות סלעי כזה ויותר רך. ואנחנו הולכים מהר, אבל הולכים. ואז היא אומרת, איי, תראו מה קרה לי, העצם יצא, עכשיו מה אני אעשה, אני בטח יישאר ככה, וככה קצת מקוננת כזאת. ואז כל אחד מסתכל, אבל לא יודע איך לפתור את זה, ואז מורה הדרך אומר, אחד מהם אומר, אפשר לראות מה קרה, ואז הוא ככה מסתכל, ואני לא בטוח, והוא ככה מדבר איתה, אבל תוך כדי שהוא מדבר איתה, הוא ככה מושך את האצבע, מכניס אותה למקום. וזה נכנס, וככה בעצם הסיפור נפטר, ומאז לא כואב ולא שום דבר, לא היה צריך לא אנטיביוטיקות, לא חבישה, לא קרח, לא שום דבר, באמת ככה. לקראת הבוקר אנחנו ממש מגיעים לבית של מורה הדרך, אבל לפני זה אנחנו פוגשים את אנשי השכונה שמזהים את מורה הדרך שלנו. עכשיו הם מתקדמים אלינו, ומורה הדרך שלנו שמאוד לא רצו שהם יפגשו אותנו אישית, הם הולכים אליהם, והם שואלים לשלומם, מדברים ביניהם, ואז הם שואלים אותם, מי האנשים האלה? אומרים להם, זה קרוב המשפחה שלנו, שעכשיו באמת הם באים אלינו, ואנחנו מתכוונים לקחת אותם לאזור חדש באתיופיה, ששם הם רוצים לעבור. וככה הם נפרדים מהם לשלום, ומכניסים אותם לבית, נועלים אותנו, כי גם השכנים שלהם אסור שהם ידעו שאנחנו שם. וככה בעצם כל היום, זאת אומרת, אנחנו יצאנו ביום חמישי בלילה את המסע, יום חמישי בלילה עשינו את המסע, יום שישי בבוקר הגענו למורה הדרך שלנו, וביום שישי בערב אנחנו ממשיכים את המסע, אוקיי? ביום שישי בערב, עוד פעם, מחכים שזה יחשיך, מחכים שכולם יעלו לישון, וצריכים לצאת עכשיו את כל השכונה. הם יודעים מכיוון שמורה דרך, הם גם יודעים באמת כמה קצב צריך בשביל לעבור את כל שאר הטווח שנשאר ביישובים. ואז אנחנו בלילה של ערב שבת, בשבת עצמה, אנחנו יוצאים את כל הנסיעה, את כל ההליכה הזאת של כל היישובים, מסיימים אותה,
ומגיעים לנקודה שכבר מחוץ ליישובים, זה כבר שטח ריק מה שנקרא, ובבוקר אנחנו עושים באמת את המנחת שלנו בצורה נוחה, יש לנו נהר שמצאנו ויושבים ליד זה, אני חושבת שזה יותר אגם, שטח מאוד מאוד יפה, עד היום יש לי את הזיכרון הזה, ומכין את המסע, ובשבת עצמו אנחנו כבר יוצאים אל המסע, זאת אומרת ממשיכים את המסע, וזה ממש בתוך יערות. עכשיו זה יער כזה שהוא משולב בצורה כזאת, שכשאחותי, זאת שבהיריון, נמצאת על סוס עם בת שלה שקטנה מאחוריה, ואנחנו נכנסים אל תוך השביל הזה שהעצים בעצם משולב, והם פשוט, זה נתפס לאחותי, העצים המשולבים האלה, הסוס נכנס פנימה, ובעצם אחותי לא מצליחה לעבור, וזה תופס אותה בגרון, והוא פשוט מפיל את שניהם, גם את אחותי וגם את הבת שלה שהייתה מאחוריה, זה מפיל אותה. אבל בשורות טובות, ושום דבר לא קרה לאחותי. וככה אנחנו מגיעים ליום השלישי ועושים עוד מסע ביום החמישי. ביום החמישי קורה לנו אירוע שהוא באמת, הכל נס, כל הדבר הזה הוא נס בכלל. אבל ביום החמישי מה שקורה לנו הוא שאנחנו כבר נמצאים ממש לקראת סעודה, אנחנו נמצאים על צלע ההר מאוד מאוד גבוה, והוא כולו מיוער. זה יער, ממש כל העץ עצמו מכוסה בעצים, ואנחנו פשוט נכנסים ונמצאים על צלע ההר, ופתאום מרגישים שמישהו בא מאחורנו עם סוס. ולאט לאט הוא מתקרב אלינו ואומר לנו תעצרו, אנחנו עוצרים. עכשיו כבר כולנו מפוחדים, אפילו מורי הדרך שנמצאים עם הנשק שלהם הם די פוחדים. לא נראה לי שהם ידעו אפילו לראות בנשק שהם מחזיקים בו. ואנחנו עוצרים, ואז הוא אומר שלום, אנחנו אומרים שלום, הוא אומר אני מעוניין לקנות מכם את הסוסים. ואנחנו ככה, אנחנו אומרים לו, כמו שאתה רואה, אנחנו נמצאים משפחות וילדים קטנים ואישה בהיריון, אז אנחנו לא כרגע בשעה טובה למכור את הסוסים שלנו, אנחנו מסתערים. והוא אומר לא, אני צריך את הסוסים ואני מתכוון לקנות מכם. וככה מתנהל מין סוג של מיקוח שהוא לא ברור, כי הוא מבין שיש לו כוח עלינו, ואנחנו לא יודעים באמת איך לצאת מהסיפור הזה. מה שקורה זה שאנחנו מאוד מבועלים, כולם מבועלים, הוא נמצא עם נשק, והוא די נמצא במקום של אוקיי, אני תכף אקח, או שאני יכול לראות עליכם, או משהו בכיוון הזה, ופתאום, ממש פתאום, יורדים 5 בחורים, נדמה לי שהם היו 5, מראש ההר עד אלינו, משום מקום, באמת משום מקום. כמו שהוא בעצם הפתיע אותנו משום מקום, כי לא שמנו לב שמישהו רודף אחרינו, אבל באמת אנחנו עומדים בוויכוח הזה, או איך שלא נקרא לזה, ופתאום מישהו מגיע, 5 בחורים עם נשק, והם בעצם נערים, בחורים, שהם מתנגדי המשטר, והם נמצאים וגרים ביערות האלה, בעצם כדי שהשלטון לא יתפס אותם, כדי שהחיילים לא יתפסו אותם וכן הלאה, כי הם מתנגדי השלטון. ואז הם אומרים שלום לכם, ואנחנו אומרים אוקיי שלום, והם אומרים אוקיי מי אתם? אנחנו אומרים לו אנחנו ככה באנו מהאזור הזה, ואנחנו עוברים לאזור חדש כדי לבנות בתים ולחיות, להתחיל חיים, להתיישב. והוא איתכם? אנחנו אומרים לא. אז מי הוא? ואנחנו אומרים להם, זה איש, הוא עכשיו בדיוק מתווכח איתנו שהוא רוצה לקנות מאיתנו סוסים, ואנחנו אומרים לו שאנחנו לא יכולים למכור, והוא לא מאפשר לנו בעצם להמשיך, והוא מאיים עלינו. אז ואנחנו, עכשיו כשאנחנו קוראים את הסיפור הזה, אנחנו כבר בתחושה של נפלנו, כאילו נפלנו איתו ועכשיו הצטרפו אליו עוד 5 עם נשק. כולם בתפילה, כולם ברעדה, זהו, זה הסוף שלנו, כאילו, סוף, שום מקום. על צלע ההר בתוך יער, מה, הם יכולים לעשות איתנו מה שהם רוצים ויש להם נשקים. ופתאום 5 האלה פונים אליו, והם אומרים לו, הם אמרו לך שהם לא מעוניינים. לא הבנת את זה? עכשיו תחזור לאיפה שבאת. אבל אם נשמע שקרה לאנשים האלה משהו, דמך בראשך.
והאיש הזה באמת מסתובב והולך. והם אומרים לנו שיהיה לכם בהצלחה. זה פשוט נס. והם אומרים לנו שיהיה לכם בהצלחה. והם פשוט עולים חזרה לאיפה שהם באו. ואני רוצה לתאר לכם איך הם נראים, כי באמת קשה לראות מלאכים כאלה. כשהם באו אלינו, הם באו עם הצחוקות האלה, עם נשק, שכל הצרור הזה הוא מלא. פחד אלוהים, זה פשוט אתה, ולגלות שהם היו שליחים, מלאכי השם ממש. לא משנה כמה פעם אני אספר את הסיפור הזה, אני תמיד אתרגש. במיוחד בחלק הזה, כי זה מדהים אותי, באמת, כמה העיניים של הקדוש ברוך הוא עלינו כל הזמן בהשגחה הפרטית, על כל אחד מאיתנו בעולם, שתדעו לכם, על כל אחד מאיתנו. ובאמת, אפילו חרב מונחת על הצוואר, אסור להתייאש, וככה באמת, ממש התפילות של אבא שלי, צדיק, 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 זה פשוט מה שעמד לנו, התפילות. הקדוש ברוך הוא שלח לנו מיד 5 מלאכים, וככה ניצלנו והמשכנו בעצם ליום השישי. היום השישי זה בעצם היום שאנחנו מגיעים לסודן, אבל רגע, אנחנו יוצאים עכשיו כבר, כמו שאמרתי לכם, אנחנו יכולים כבר לנוח כל לילה ולהתחיל מסע ביום בצורה בריאה. זה לא כמו ביום הראשון וביום השני שהיינו צריכים ללכת בלילות. אז אנחנו יוצאים בעצם ביום השישי בבוקר למסע, ואנחנו בעצם יוצאים ביום השישי למסע בבוקר, ואנחנו מתקדמים כבר לקראת הגבול. עכשיו, בגבול יש את החיילים שהם שומרים על הגבול, ואנחנו רואים אותם ככה מרחוק, אוקיי? עכשיו אנחנו באמת יושבים לא כל כך רחוק מהם, אבל יושבים בתוך יער ורואים אותם, ומפחדים עכשיו שאיזה ילד יעשה רעש, שאיזה משהו. עכשיו הם עושים את הצעדה שלהם, את המסדרים שלהם, והם כמויות אינסופיות, וממש אנחנו יושבים בשקט ובפחד אמיתי, שאם הם תופסים אותנו, זה כולנו, כולל ילדים הקטנים הולכים לכלא. בקיצור, אנחנו יושבים שם, ממתינים עד שכל המסדר מסתיים, והם לא רואים אותנו, ממש עוברים לידינו, והם לא רואים אותנו. כשכל המסדר הזה מסתיים, אנחנו יוצאים, ממשיכים את המסע, ועכשיו כשאנחנו ממש קרובים לגבול, ממש לשער של סודן, המורה דרך שלנו לפי הסיכום, עכשיו זה הזמן שהם נפרדים מאיתנו. אולי זה הזמן גם להגיד כמה המורה דרך האלה באמת היו גוי צדיקים, כי הם כל כך כיבדו את ההורים שלי. בכל יום שהסתיים המסע שטפו להורים שלי את הרגליים. אין דבר כזה, אנחנו שמענו סיפורים מזוויעים של מה שמורי דרך עשו לאנשים שבטחו בהם ונתנו להם את האמון. ואז אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו כבר ביום השישי נפרדים מהם, ולפי ההסכם שלנו אנחנו מביאים להם גם את הסוסים, ואנחנו כבר נכנסים אל תוך הגבול. נשאר אולי איזה 1-2 קילומטר, שאנחנו ממשיכים ללכת אותם ברגל. אני זוכרת את השעה דמדומים, השקיעה יפה כזאת, ואני והאחיין שלי מדברים, באמת, אנחנו לא ידענו בעצם שאנחנו מגיעים לסודן, ההורים ידעו, אבל אנחנו לא ידענו, ובתור ילדים באמת כבר דמיינו שאנחנו מגיעים לארץ ישראל, ואת כל הדבש ואת החלב, ואת כל מה שנאמר בעצם על ארץ הקודש, זה מה שאנחנו מדמיינים, וכמה זה הולך להיות טוב. במיוחד אחרי 6 ימים שהם היו באמת מעולים ומצוינים ומלא חסד, אבל בשביל ילדים קטנים זה עדיין לא היה פשוט. אז אנחנו מגיעים בעצם לשער, ופוגשים את החיילים הסודנים עכשיו, אחרי שנפטרנו מהחיילים האתיופים. וחיילים הסודנים אמרו לנו, מי אתם? אנחנו אומרים להם, אנחנו אתיופים, ואנחנו רוצים לבנות יישוב חדש, ארץ חדשה, ובאנו להגיע לסודן, ואומרים לנו, סליחה, תעצרו. אף אחד לא עובר את הגבול, אלא אם כן אתם יהודים. מה? אוקיי. זה כנראה ניסיון להוציא מאיתנו שאנחנו יהודים, אנחנו לא נגיד להם שאנחנו יהודים. אנחנו אומרים להם, לא, אנחנו לא יהודים, אנחנו נוצרים, גויים, אנחנו מעוניינים להגיע לסודן בשביל לבנות חיים חדשים. אולי מסתערים, תחזרו לאיפה שבאתם, למה לפה לא נכנסים מי שלא יהודי.
ואנחנו ככה ממש מתווכחים עם החייל שהוא נמצא בשער, ואז מגיע אלינו איש מהכפר שההורים שלי מכירים מכפר אחר, אבל קרוב משפחה כזה ברמה כזאת או אחרת, והוא בא ואומר לא בסדר, תגידו לו שאתם יהודים, הכל בסדר, זה מהצלב האדום והכל בסדר, זה מאורגן, תגידו שאתם יהודים ואתם תוכלו להיכנס. ואז הבנו קודם כל חייבים להגיד שאנחנו יהודים, ודבר שני שזה בסדר. אז כן, אמרנו שאנחנו יהודים ונכנסנו, וקיבלנו אוהלים שעתיים, ממש הגענו כמו שאמרתי ממש לקראת השקיעה, ככה פותחים את האוהל, מסדרים ומתחיל גשם. ואז חופרים את התעלות מסביב לאוהל, כדי שהגשם באמת לא ייכנס והבוץ יהיה בתוך האוהל. אבל עכשיו אתם מבינים שזה היום השישי שהסתיים, וביום השישי שהסתיים ושהגענו בדיוק לסודן, יש מישהי שהיא בחודש תשיעי שמתחילה צירים עכשיו. נס, לא? ובאמת, ממש בלי שום הפתעה, כל הדרך הלכה בשלום, בלי כאבים, בלי שום דבר, וביום השישי, ביום ההגעה שלנו, בלילה של ההגעה, שעתיים אחרי זה מתחיל הצירים. נס. ואמא שלי שהייתה מיילדת, שתמיד הייתה מיילדת הכפר, היא באמת זכתה גם לילד את הבת שלה, ונולד שם ילד יפה ומתוק. ואני חושבת שכ3 ימים לאחר שהיינו שם באוהל, היינו צריכים להתפנות, כי זה היה אוהל בגבול. היינו צריכים להתפנות בעצם למקום שיסדו את זה, בצלב האדום עם הסודנים ועם מדינת ישראל כנראה יסדרו את זה, מקום שיוכל ליישב את הבאים בצורה מסודרת. אז הגענו למין ביתנים כאלה שישבנו שם, אולי חודש משהו כזה, אבל 3 ימים, קודם כל אולי באמת פספסתי, 3 ימים לאחר הלידה, שאנחנו יוצאים בעצם לתוך המקום החדש, אנחנו יוצאים, לא בטרקטור, אבל במסעית פתוחה מאחורה, דוחסים את כולם, את כל מי שנמצא שם. עכשיו כולם, זאת אומרת, המסעית הזאת באה, והיא חייבת לתפוס, לא משנה כמה אנשים יש, את כולם היא חייבת לדחוס פנימה. אז אתם לא יכולים לדמיין יותר סרדינים, ברמה, מהמקום הזה, והתינוק בין 3 ימים הוא נמצא בתוך החבילת הנשים הזאת. כ3 שעות, כשכל האפר מתלבש עלינו, כמו שאמרתי לכם, זה מסעית פתוחה. ואנחנו מגיעים לנקודה החדשה, ששם יש סוג של ביתנים, ואנחנו היינו שם בערך כחודש. בחודש הזה, לפחות אני וההורים שלי, זאת אומרת האחים שלי דווקא, גם אחותי שבעלה כבר בא והסתרף אליה, וגם אחי הבחור נשארו בנקודה הזאת. אנחנו לאחר חודש עזבנו למקום אחר שהם לקחו אותנו. כל המסע שלנו התנהל, אני חושבת, כל המסע שלנו בסודן הוא היה משהו כמו 4 חודשים, ולאחר מכן בעצם אמרו לנו להגיע לנקודה מסוימת בלילה, אוקיי? אסור שהסודנים ידעו, והממשלה כן ידעה והעלימה עין, אבל אסור שהסודנים בשכונות ידעו, וככה היינו צריכים באמצע הלילה, ממש כשאין תאורה שום דבר, ללכת לאיזה נקודה, ושם לפגוש מטוס, ולעלות על המטוס, ולהגיע לארץ הקודש. וככה אני זוכרת את המפגש עם ארץ הקודש, שההורים שלי פשוט יורדים מהמטוס, ומנשקים את האדמה, ונרגשים, ולא רק הם נרגשים, אני גם הייתי עמומה ונרגשת. אולי כבר לא מאמינה גם שזה באמת אמיתי שזה קרה, כי הרי המחשבה שלי בתור ילדה זה כשנכנסים לסודן זה היה ישראל, ואז התברר לי שלא, ולאחר מכן כל השהות בסודן זה בעצם אתה כבר תוהה האם זה יקרה. ואז המפגש הזה של ארץ ישראל, של לנשק את האדמה, להתפלל, להרים את הידיים לשמיים ולהגיד תודה. אלה המראות שעד היום מלווים אותי, משמחים אותי. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. וזה החסד והנס שהשם גמל עליי ועל משפחתי. וככה גם אתם תדעו שבאמת הקדוש ברוך הוא תמיד מלווה אתכם, ולכל אחד מאיתנו יש השגחה פרטית. אבל לפעמים אנחנו רוצים להתפנק יותר, ולא רק לדעת שהכל לטובה, אלא גם להרגיש. אז שתזכו להרגיש את ההשגחה הזאת ואת האהבה הזאת של אבא שבשמיים. את הסרטון הזה ואת הסיפור הזה אני מקדישה לעילוי נשמתם של הוריי היקרים, שבזכותם
בזכות הצדקנות שלהם, לכזה מסע של מסע פלא נפלאות השם. לאבי היקר מנגיסטה פנטה ולאמי היקרה דנקאיו אברהם, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, ושיבדל לחיים ארוכים וטובים לאחי הבכור היקר תגאו מנגיסטה, שהוא באמת הוא היה בבחינת משה רבינו, אבא ואחי הם היו בבחינת משה רבינו ביחד, כי התפילות של אבא שלי והיכולת מנהיגות של אח שלי זה היה שילוב מנצח כדי להביא אותנו למקום הזה, לארץ הקודש. ובאמת תודה מיוחדת לו, כי אני לא יכולה לדמיין מה יכול לקרות לנו אם היינו נשארים, וחס וחלילה אם הוא היה נפטר שם, מה היה יכול לקרות לנו. אז באמת על המנהיגות האמיתית, על האומץ, על ההחלטה הנכונה, תודה רבה. ותודה רבה שהקשבתם לי, ושנתפגש בעוד סיפורי נפלאות של הקדוש ברוך הוא. תודה רבה.